שלום וברכה, אנחנו בלימוד הפנימיה היומית, פרק כ"ב, הלכות י"ב י"ג. וראשית נעסוק בדברים שמותר ואסור לקרוא בשבת. אסרו חכמים לקרוא שטרות ומסמכים עסקיים בשבת. בכלל זה שטרות הלוואה, שטרות קנייה ומכירה, חשבונות של בנק וחשמל ומים, מחירי מוצרים בין אם הם מופיעים בפרסומות ומודעות בעיתון, ובין אם מופיעים מתחת למוצרים בחלונות ראווה, כל זה אסור. ושתי סיבות לדבר. הסיבה הראשונה, כי הוא עוסק בענייני חול. ואף על פי שאמרנו, אבל מותר להרהר, אבל כאן שהוא עוסק ממש בשטרות ומחירים, הדבר יותר חמור. ועוד דבר, שחששו שמא יבוא אדם לכתוב, לגרוע ולהוסיף, ולכן עם אלה אסור. הרמב"ם אומר שככלל, מותר בשבת לקרוא רק בכתבי קודש, וגם בכתבי חול מועילים, כדוגמת מדעים, אסור בשבת. שבת צריך להיות לענייני קדושה. אבל דעת רוב הפוסקים, שרק מסמכים עסקיים, כמו שראינו, ומחירים אסור. אבל דברי חול, כל שיש בהם ערך מותר. אז בין אם זה עניינים של תזונה ובריאות הגוף למיניהו, אם קוראים את מרכיבי המזון בתוך המאכל, והוא הדין כמובן גם שאר החוכמות והמדעים, כל זה מותר. ואפילו סתם דברי חול, מי שנהנה ומתענג מכל מיני חדשות וסיפורים, מותר לו, בלבד שלא יקרא דברים שהם מצערים ומדאיגים. ואם מדובר בדברים של תולדות ישראל או סיפורים על גדולי ישראל, אפילו אם יש בהם צער ודאגה, הדבר מותר. אלא שברור שלצביון השבת עדיף לקרוא דברים יותר מענגים ומשמחים שנותנים נחת, ולא דברים שקוראים לצער ודאגה. בעצם הכללים האלה הם נכונים גם לעיתון. מותר לקרוא עיתון. יש שם לפעמים דברי חוכמה, יש שם סיפורים למי שזה מעניין אותו. אבל רבים כתבו שעדיף להימנע מקריאה בעיתון. מכיוון שבעיתון יש גם הרבה מאוד פרסומות עם מחירים ועם הצעות עסקיות. ולכן קשה מאוד לברור ולא לקרוא את זה. ויותר מזה, עיקר השבת נועד ללימוד תורה ודאי, והעיתון יכול למשוך את האדם, ולכן עדיף להימנע מקריאת עיתונים בשבת. כאשר מדובר על צורכי מצווה, כמו בתים בקווים הראשונים של ההתיישבות, או שאר צורכי מצווה, מותר לפרסם, ואפילו לפרסם מחירים, ומותר עם אלה גם לאדם לקרוא את זה, כי זה כבר צורכי מצווה. עוד דבר שגזרו חז"ל, זה לא לקרוא רשימת מוזמנים ורשימת מנות, שמא שוב פעם יבוא לשנות. וכאשר יש צורך, כדי למנוע עלבון או טעויות, אז מותר לאדם שהוא לא יכול לשנות. פעם אמרו המשרת, היום זה כל אדם שהוא לא יכול לשנות, שהוא לא בא לשמחה, שאין לו את המנדט לשנות, יהיה מותר לו לקרוא את זה, כאשר יש צורך בדבר, כמו שאמרנו, למנוע עלבון או לצורך מצווה. לאור זה גם גבאי מותר יהיה לו לקרוא אנשים לתורה, ואפילו אם נתנו לו רשימה של אנשים שיעלו לתורה, יהיה מותר לו לקרוא. ולמה? כי א' זה צורך מצווה, דבר שני, הוא בציבור אז הוא לא יבוא לשנות. וכאן באמת צריך להקפיד שלא יקרא את זה לבד, אלא תמיד שיהיה איתו מישהו שלא יבוא לשנות. יש שרצו להגיד שכל המשחקים הם מוקצה. צריך ללמוד תורה בשבת. ולא לשחק משחקים בשחבט, בששבש, בכדור וכדומה. אבל דעת רוב הפוסקים שהמשחקים הם לא מוקצה. אלא אם כן זה משחקים על כסף, שזה כמובן אסור. ולכן למעשה לגדולים טוב להחמיר, כדי שיעסקו בלימוד תורה ולא משחקים. ואם הם רוצים להקל יש להם על מי לסמוך. והילדים אפשר לחנך אותם ללימוד תורה בעיקר, אבל מותר גם שישחקו. כאשר מדובר על משחקים שנעשים ברעש גדול, כמו משחק כדורגל או משחק כדורסל, אנשים משחקים במגרש ומסתכלים, זה ודאי אסור מדין עובדין דחול, וזה אסור למבוגרים, וראוי בזה לחנך גם את הילדים, לא לעשות עסק בשבת. אם משחקים, אז אמרנו אפשר להקל לילדים וגם מבוגרים שיקלו, יש להם על לסמוך. אבל אם משחקים נעשים בעסק גדול, זה ממש עובדין דחול, זה לא מתאים לצביון השבת שנועד לנחת, וללימוד התורה, בשמחה, ולכן עם אלה אסור לעשות את זה. שלום, שלום.